היי לכם, זאת גלית הראל, מיחסי ציבור ברשתות חברתיות תוכן שמוביל רחוק. היום אני רוצה לתת לכם עצה קטנה, אבל די ענקית, לאמיתו של דבר, פשוטה. וזה בעצם איך להעלות משמעותית את הסיכוי של הדף העסקי שלכם להגיע אל לקוחות פוטנציאליים. כיום זאת אחת השיטות הכי בולטות, מכיוון שדי קשה להפיץ את הדף בדרכים שפעם היה מאוד פשוט. אז איך אנחנו עושים את זה? אני מדברת בעצם על כך שבפרופיל שלכם הדבר הראשון שיופיע הוא קישור אל הדף העסקי. ואני חוזרת אל הדבר הפשוט הזה מכיוון שאני רואה עדיין המון אנשים שמפנים אל דף עסקי, וכשאני הולכת אל הפרופיל שלהם הוא לא מופיע שם, וזה פספוס שיווקי ענק. אז מה עושים? אני נמצאת עכשיו בדף העסקי שלי, יחסי ציבור ברשתות חברתיות, תוכן שמוביל רחוק, ואני בעצם צריכה להעתיק את הכותרת as is, ככה, את כל התווים שלה, מהראשון עד האחרון. לא בערך, זה לא יספיק ולא יפנה אל הדף. אני מעתיקה על ידי העכבר, לחיצה ימנית, העתק, והולכת אל הפרופיל. אני רוצה בעצם שמתחת לשם שלי, גלית הראל, לצד אוניברסיטת חיפה, בלה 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 בלה, וכל המידע שהוא הרבה פחות חשוב לטעמי מבחינה שיווקית, יופיע גם הדף העסקי שלי. מה אני עושה? אני הולכת לעריכת פרופיל, ועכשיו, מכיוון שהממשק שלי בעברית, זה נמצא בצד ימין, כל הקטגוריות, אני נכנסת להשכלה וקריירה. כמובן שאם יש לכם ממשק באנגלית, אתם תיכנסו בצידו השמאלי של המסך. השכלה וקריירה. זוכרים שהעתקתי את הכותרת של הדף? עכשיו אני הולכת למעסיק. פה. לוחצת על המקש הימני בעכבר, ומדביקה את הכותרת של הדף העסקי. עוד שנייה אחת אני מסיימת. אבל לפני, אני צריכה עכשיו לעשות פעולה אחרונה פשוטה, וללחוץ על Enter. כשאני אלחץ על Enter, ייפתח לי מין חלון כחול כזה, שבו מופיעה הכותרת של הדף העסקי. אני לוחצת עליו, על החלון הכחול. מעולה. עכשיו אני צריכה לשמור, הוסיפי עבודה, אוסף עבודה, תלוי מה כתוב, אתם זכר או נקבה, לוחצת, זו השמירה שלכם. ואני הולכת לצפות בזה, כפי שזה מופיע עכשיו בפרופיל שלי. ואני רואה שעכשיו עבודה בחברת יחסי ציבור ברשתות חברתיות, תוכן שמוביל רחוק. אני רוצה באמת לוודא שזה קישור ולא סתם כותרת. לכן אני לוחצת עליו ונראה אם הוא יוביל אותי אל הדף העסקי שלי. מעולה. הנה, עכשיו כל מי שיגיע, אפילו באופן אקראי, אל הדף העסקי שלי, אל הפרופיל שלי, יוכל כדבר ראשון להיכנס לקישור שמופיע ראשון בפרופיל, ויוביל אותו אל הדף העסקי, דבר שמגדיל משמעותית את הסיכוי של קהלי היעד שלכם להגיע אליכם. זהו, זה הטיפ שלי להיום. מקווה שתהנו מהיישום שלו. מאחלת לכם שבוע נהדר. ביי ביי.